החלטנו לחזור הביתה במעבורת על האגם, אז אנחנו מחכים, אלה חוזרים, אנחנו עומדים בתור. זה האוטו שלנו ואנחנו עומדים בתור. אני עוברת לצד השני רגע, הנה המעבורת, זה עוד רגע שער ייפתח, אנחנו, כל השיירה הזאת תעלה על המעבורת כדי לעבור לצד השני. הנה, זהו, הם זזים, אני ברגל, אני אספיק או לא? כן, אני חושבת. אנחנו האחרונים שם. אוקיי, ככה זה נראה פה, מאמן. זהו, אנחנו על המעבורת, רגע, להיזהר. אוקיי. ואפשר לצאת למכוניות וללכת לצד השני. אני הולכת. אני עוברת. הנה השער נסגר וזה עולה למעלה. וכך אנחנו נזוז. פחד אלוהים, זהו. אני עמוד בפינה פה. ככה. זהו. הנה כאן הכבלים. מגלגלים אותם ככה במנוע כזה, והנה אנחנו כבר זזים. זה לא ייקח הרבה זמן, ואנחנו בצד השני. אז מה זה יפה? איזה יום נהדר היום. ממש הכנרת. ככה זה נראה. מלמעלה. זה מקצר את כל הדרך מהצד ההוא, מהצד הזה, לצד ההוא. סתם הלכנו לחנות עתיקות, לחפש מציאות. החנות הזאת נמצאת על האי, ומהאי אנחנו חוזרים כאילו ליבשת, אז עשינו את זה דרך המעבורת קודם, עברנו שם בגשר עם האוטו. אז זה, באנו מבונס אי לבולמן האגם, אז עכשיו אנחנו פה. זה הכובע שלי, הצל של הכובע שלי, הנה היד שלי. עוד לא הגענו, אבל אנחנו מתקרבים. סבלנות. פה זה הכל עם סבלנות בשוודיה. שום דבר לא ממהר. הכל באיזי. יש להם זמן, בגזון. אז עוד רגע אנחנו מגיעים וננחת. ונצא, אוי, אנחנו ראשונים יוצאים. לא, בעצם אחרונים, כי זה ייפתח כאן. מפה זה ייפתח. זהו, לכפר הזה פה, ומשם אנחנו כבר ניסע לאוטו. אבל זה מקצר פי 5, כאילו. אם היינו עושים את כל האי מסביב, זה לוקח פי 5 זמן. אז בלי שזה כפר שכן, סונאריד, אבל אנחנו חושבת הביתה. או אולי לעוד איזה לופיס, כאלה מין שוק, חנויות עתיקות, פשפשים כאלה, לא ממש שוק, אלא חנויות. אני אשלח תמונות. אז הנה זה עכשיו ייפתח, ואנחנו ניסע קדימה, והנה אנחנו כבר פה, ועוד רגע ניפגש שם. זהו, יכולתי ללכת לרדת ברגל, אבל אני כבר אעשה את זה למכונית. רגע, אני אחגור. הנה האופנועים יוצאים ראשונים, יש כאן איזו חבורת אופנועים, מאוד מקובל פה, מאוד. ועוד רגע אנחנו נצא. זזנו. אז הנה אנחנו יורדים. ביי ביי!